כמובן שלהדיוטות זה נראה אותו דבר, אבל זה כבר כביש... זה כביש עדיין 10. עדיין 10, אבל כביש 10 המקטע הדרומי שלו, שהיה סגור בחנוכה בשל חשש משיטפונות. זה כביש 10, המקטע הדרומי. עשר ושתים עשרה נפגשים בצומת, בצומת ציירים. אני כל כך שמחה זכורים. כן. וואו. נבטי או לא נבטי? זו השאלה. כביש הטרולים הישראלי. הטרולים, אה? כן. הטרולות. כביש הטרולות. מצד ימין, כביש הגבול במצרים, באמצע הגבול, הגדר הזו, גדר הגבול, כביש גדר המערכת, ואני שומעת את דני כהד, והכביש שאנחנו נוסעים עליו, נוסעות עליו, כביש 10. נהדר. צבאית. זהו, לא נותנים לנו לצאת? לא.